מנהלות ומנהלים יקרים, בשירה של זלדה יש משפט שלומי קשור בחוט אל שלומך. המשפט הזה מבטא היטב את רוח הימים שאנו חווים היום. חוט בלתי נראה מחבר בין לבבות של אנשים, בין הורה לילדו, בין מורה לתלמידיו, בין מנהל לצוותו, ובינינו לביניכם. חוט של דאגה, של תמיכה ואחריות משותפת, אך גם חוט נוסף ומיוחד, חוט של תקווה לשגרה ברוכה ולשלום. ובימים הללו שאנחנו בין הזקה למקלט, המילים הללו, שלומי קשור בחוט אל שלומך, מקבלות משמעות עמוקה במיוחד. שלומם של הילדים, הצוותים, הקהילות, קשור בקשר הדוק לשלומכם, למנהיגות שלכם, לנוכחות שלכם וליכולת שלכם להחזיק עבורם מרחב יציב, בטוח ומשמעותי בתוך מציאות משתנה. והאמת, בשש השנים האחרונות כולנו מתמודדים עם מציאות משתנה. קורונה, סבבי מלחמה, הרבה אי ודאות, אבל אלו הביאו את כולנו לעדכן כמעט במהירות הבזק הרגלי למידה והוראה. ואתם, מנהיגי החינוך, הצלחתם להפוך את האתגרים להזדמנויות, ליוזמות חדשניות ולחשיבה יצירתית שהצמיחה דרכים חדשות לפעולה והעמיקה את המשמעות של בית הספר גם בעת חירום. ואני פה רוצה להגיד לכם תודה. תודה על מה שאתם עושים בעבור הצוותים, בעבור התלמידים, בעבור ההורים. לפעמים לא רואים את העשייה הזאת, אבל גם מצד שני אנחנו מקבלים הרבה פידבקים על מה שאתם עושים ומשובים חיוביים. אז תמשיכו להיות העוגן שלנו בחינוך, כי העוגן בחינוך הוא העוגן של החברה כולה. מפה אני רוצה גם להגיד תודה לכנו ללוש ולצוות האגף על כל העשייה הברוכה, ולאחל לכם שיהיה לכם יום פורה בתוך אי הוודאות, יום מוצלח של למידה, ולהגיד לכם שוב במילה אחת תודה, אבל המילה הזאת אומרת הכל. היו ברוכים.